לפני כמה שנים הכל היה פשוט בהבחנות הפוליטיות הישראליות, הימין היה ימין, השמאל היה שמאל, ידענו להבדיל מה כל צד רוצה פחות או יותר. היום הימין הוא מרכז, השמאל הוא מרכז, וכאילו שלא הספיקו לנו שני אלה, אז באו והמציאו לנו עוד מפלגה, שכן גם היא מרכז. האשימו אותו שהוא מדרדר את העיתונות, האשימו אותו שהוא מתחבק עם אויבי ישראל, רחמנא ליצלן, האשימו אותו שהוא מוכר את המדינה, מסית, ואפילו האשימו אותו שהעיתון שלו ימני רדיקלי. מהרגע הראשון התנגדתי לפולחן הצבא, לכפייה הדתית, לחוסר חוקה דמוקרטית, לאפליה בין העדות, למדיניות האנטי-ערבית של בן גוריון. לקחתי לידי את העולם הזה, הפכתי אותו למכשיר של מלחמה. במשך 20 שנה הוטל עלינו חרם הודעות. לא קיבלנו אף אינש אחד משום מפעל ממשלתי והסתדרותי, וגם המפעלים הפרטיים פחדו לתת לנו מודעות. אחרי שעזרנו לסלק את בן גוריון, המשיכו יורשיו במלחמה נגדנו וחוקקו את חוק לשון הרע שהיה מכוון כולו נגדנו. בלי אורי אבנרי והמאבקים השמאלניים שלו, קשה לראות איך כל מפלגות המרכז האלה היו מדברות היום כמעט את אותה שפה לגבי הפתרון המדיני האפשרי של מדינת ישראל. בסוף 1992 גירש יצחק רבין 415 פעילים אסלאמים לגבול לבנון. הקמנו, יהודים וערבים ביחד, אוהל בחאה מול משרד ראש הממשלה בירושלים, ושהינו בו 45 ימים ולילות. מתוך הפעולה הזאת צמח גוש שלום. בעשר השנים קיימנו קרוב ל-500 הפגנות ופעולות אחרות. יחד עם אחרים השתתפנו בפעולות מסוגים שונים. המפיץ מסר פוליטי ברור וחד משמעי. שתי מדינות לשני עמים, גבול הקו הירוק, ירושלים בירת שתי המדינות, פירוק כל ההתנחלויות, פתרון מוסכם לבעיית הפליטים. אז מי שאחראי לא קטן על השעמום הפוליטי הזה הוא לא אחר מאורי אבנרי. דברים שהוא בהחלט, דברים שהוא אמר לפני 50 שנה, הם היום הפלטפורמה של כל המפלגות, פחות או יותר. את שתי המדינות הוא כמעט המציא, וגם את הצבע הצהוב בעיתונות הישראלית, לא נשכח לך גם את זה אורי, אבל לשמחתי לא באנו כאן לדבר ברגע על מה שאורי עשה, כי הדבר האחרון שאפשר להגיד עליו שהוא ישלים עם השעמום ועם להפסיק לעשות. וכך אני מוצא אותו היום מפגין מול משרד הביטחון על עוולות שרבים כבר התרגלו לחיות איתם, כותב תורים מושחזים באופן קבוע, הוא מעוניין לקיים עימותים על דברים שעדיין לא לגמרי פתורים, וזה מה שעומד בפנינו היום עד שיצא עשן. האם את חופשייה בעבודתך, או מופעלים עלייך לחצים, אם של הפוליטיקאים, של המנהלים שלך, או של בעלי ההון? לעולם לא הרגשתי שיש לי איזה מגבלה או הערה לעבודה שלי שלא נובעת מאיזה שיקול ענייני עיתונאי. יש לחצים של פוליטיקאים כל הזמן. בתקופה כזאת של בחירות אני יכולה, רק אתם יכולים רק לדמיין לעצמכם עם איזה טלפונים אני קמה בשבע בבוקר ועד 11:30 בלילה, איזה טלפונים מפוליטיקאים אני מקבלת כל דקה וכל רגע משעות היום. הביזור של התקשורת הוא כל כך גדול עכשיו, אין מהדורת חדשות אחת, אפילו אין רק שלושה ערוצי טלוויזיה, יש את כל האינטרנט, החדשות בתוך האינטרנט, כל כך הרבה ערוצי תקשורת וחדשות שאי אפשר להגיד בכלל שמישהו משפיע על מישהו, אין זרם מרכזי של התקשורת כמו שהיה פה שנים ארוכות, אין בעלות צולבת כמו שהיה פה, ולכן להגיד שיש השפעה, אני חושבת שזאת תהיה טעות. ואחרי שאמרתי את כל זה, אז אני אגיד שכן, יש השפעה מאוד גדולה. דרך מה?
דרך הסגידה לרייטינג. ירון האזרחי, האם התקשורת בישראל חופשית? התשובה היא לא. ההגדרה הכי קצרה של דמוקרטיה, משטר בו השלטון תלוי באזרחים, ולא האזרחים בשלטון. השלטון פועל כל הזמן נגד זה, למשל מערכת החינוך נכשלה משום שהשלטון באופן אינטואיטיבי מבין שהיא מחזקת את האזרחים מול השלטון. אותו דבר התקשורת, השלטון לא מעוניין באזרחים ביקורתיים ששופטים באופן עצמאי. אני חוזר עכשיו לחתן השמחה של הערב, אורי אבינרי השכיל לרתום את הבידור לביקורת. היום רותמים את הביקורת ומקהים אותה על ידי הבידור. איך אתה יכול לעבוד בעיתונות כזאת, רון בן ישי? לי, אני לא... גוואלד, רייטינג הכל. אני חושב שיש בעיות, אבל זה לא גוואלד. אני חושב שהעיתונות בישראל היא דווקא עיתונות חופשית. אני חושב שהיא חופשית אפילו מדי, במובן הזה שהיא גם לא פועלת לפי הכללים המקבילים של האתיקה העיתונאית. וזה עיקר הביקורת שלי על העיתונות. אני רוצה להסביר. ראשית כל, אני חושב שההון והשלטון אכן מנסים להגביל את פעולתנו. ואני יכול להעיד על עצמי בכמה מקרים, אני לא אספר אותם כדי מפני שיש לי 3 דקות, אבל שכן, שהיו ניסיונות להגביל, הניסיונות האלו נעצרו ברגע שאני עמדתי בנימוס על עקרונותיי. ההון יכול להשפיע על עיתונאי דרך המול ודרך מנהל רשות השידור או תחנת הטלוויזיה. ברגע שעיתונאי, הניסיון שלי אומר שברגע שעיתונאי, שדר או whatever, יעמוד על עקרונותיו, ברגע הזה המולים, ואני עבדתי חוץ ממעריב, אני חושב, חוץ ממעריב והארץ, עבדתי בכל כלי תקשורת בארץ, המול פחות או יותר מתקפל. ולכן אני טוען שכן, אנחנו חופשיים. אתה שאלת אם אנחנו חופשיים מלחצים? לא, אבל עיתונאי נועד לעמוד בלחצים. וההתמודדות עם הלחצים זה חלק מעשיית העבודה העיתונאית, ואני חושב שאנחנו מתמודדים יפה. איפה יש לי ביקורת עלינו? על שני דברים, על שתי תופעות. תופעה אחת שהיא החמורה בעיניי, והיא דלות התחקיר, דלות האיכות של התחקיר. אין לי בעיה של חופש אישי בעבודה שלי. כדי שלא תהיה לי בעיה של חופש אישי, אגב, יושבים פה על הבמה 4, גם אתה חיים, יושבים פה 4 עיתונאים ששייכים לאחוזון העליון והחופשי של התקשורת. זאת אומרת, מעמדנו כסוג של מותג, ונוצר מצב מתוך תנאי יסוד שתכף נתאר אותם במילה, שאנחנו צריכים לבנות את עצמנו כמותג כדי ליהנות מהחופש הזה, לא דומה למעמדם של עורכים וכותבים במניינה ובניינה של התקשורת הישראלית שמוכרים לכולנו טוב ונהנים מהרבה פחות חופש מאיתנו. הבעיה העיקרית הבסיסית היא לא רק שב-20 השנים האחרונות מבנה הבעלות של התקשורת הישראלית עבר מבעלות שהייתה, אגב, עם הרבה מאוד בעיות, ומי כמו אורי אבנרי הכיר אותם ונלחם בהן, עברה מבעלות ממשלתית, מפלגתית ושל משפחות מסורתיות של תקשורת, עברה לבעלות של בעלי ההון במשק הישראלי. ורשימת בעלי ערוץ 2 או ערוץ 10 או ליעזר פישמן שנכנס לידיעות או משפחת נמרודי שנכנסת למעריב, די מקבילה לרשימת בעלי ההון במשק הישראלי. הדבר השני הוא שהרוב המכריע של כלי התקשורת האלה או נמצאים במצב של סף פשיטת רגל, או רואים את עצמם כמי שנמצאים במצב של סף פשיטת רגל. זאת אומרת, הכוח המניע, ורינה נגע בזה בסוף דבריה כשהיא אמרה רייטינג, הכוח המניע את התקשורת הישראלית היום הוא פאניקה הישרדותית. הוא מניע את המערכות, לא את העיתונאים. כי עיתונאים, אנחנו מרגישים חופש. וזה מביא את יחד עם ההתפרקות של המערכות עצמן,
כגופים מתפקדים, כאורגניזמים, וזה זכור לכולנו. אני, כשהתחלתי לעבוד במעריב לפני 20 שנה, הייתי חי במערכת פחות או יותר, היום אני לא מבקר במערכת בכלל. וההתפרקות גם הפיזית וגם הטכנולוגית של המערכות יוצרת מצב שהעיתונאי בסופו של דבר עומד לבדו. ועיתונאי שעומד לבדו קוראים לו שני דברים. אחד, או שהוא חזק, אז הוא יכול, כמו שרון אמר, לעמוד בלחצים, או שלא, והרבה מאוד מאיתנו לא. והדבר השני, בעצם העובדה שהוא עומד לבדו, הוא מקדש ומגלם בגופו אתוס של הפרטה, שהוא אתוס שמשרת את השלטון ואת בעלי ההון, יותר מכל דבר ספציפי שאנחנו נגיד. הבעיה, אופר וחיים, היא לא הרייטינג בהישרדות. הבעיה היא הרייטינג בחדשות. ולזה אני התכוונתי כשאמרתי רייטינג. הבעיה היא שעורך מהדורת חדשות בודק בבוקר למחרת את הרייטינג מינית בי מינית, ובודק איזה אייטמים היה להם רייטינג גבוה ולאיזה אייטמים היה רייטינג נמוך. אני חושב שהעיתונאים, גם אלה שיושבים פה, הם באמת שייכים לקבוצה החזקה שיכולה לעמוד בחלקה נגד בעלי ההון, אבל רוב העיתונאים בארץ נחלשו בגלל אחוזים האישיים. ביכולת שלהם לעמוד אנשי השלטון, אבל אני לא פוסל לחלוטין את השוק ואת הרייטינג, אני רק אומר שהשוק יש לו תפקיד חשוב להגביל את המדינה, אבל למדינה יש תפקיד עוד יותר חשוב להגביל את השוק. ערנות מתמדת היא ערובה לחופש שלנו. רגולטור, בקיצור, אבל רגולטור עם שיניים. למחרת המלחמה ההיא, 48, כשאמרנו שיש עם פלסטיני וצריכים לעשות שלום איתו, היינו קומץ זעיר בארץ ובעולם כולו. צחקו מאיתנו. אין פלסטינים, אמרו לנו. אין דבר כזה כמו עם פלסטיני, אמרה גולדה מאיר עוד כעבור שנים. האם יש היום מישהו המכחיש את קיומו של העם הפלסטיני? טענו שכדי להשיג שלום, צריכה לקום מדינה פלסטינית. צחקו מאיתנו. מה פתאום? יש ירדן, יש מצרים, יש 22 מדינות ערביות, וזה מספיק. היום זהו קונסנזוס עולמי. שתי מדינות לשני עמים. תפס את היד שלי, והתחיל למשוך אותי דרך כל הקהל הצפוף הזה, אל הבמה, וחשבתי, אוקיי, עד הבמה, מין מחווה. משך אותי במדרגות למעלה, וזה הפך למסיבת עיתונאים פלסטינית ישראלית לעולם הערבי. כל הארבעה נפגשו אחר כך עם ערפאת, ומדינת ישראל חתמה על הסכמים רשמיים עם אש"ף. נכון, ההסכמים לא בוצעו והם לא הובילו לשלום. אבל נוצרה ביום ההוא הכרה הדדית בין מדינת ישראל וארגון השחרור הפלסטיני, בין ישראל והעם הפלסטיני. זאת הייתה מהפכה שלא ניתנת לביטול. פעם שאלו אותו, מתי יגיע השלום? והוא אמר, השלום יגיע בימי החיים של שנינו, גם בימי חייו וגם בימי חיי שלי. עלינו לחשוב מחדש. לגמרי מחדש, לבדוק את כל מה שעשינו עד כה ולגלות איפה טעינו. מדוע לא הצלחנו לשכנע את הנוער וכה רבים בציבור המזרחי והעולים מרוסיה והציבור הערבי והציבור הדתי המתון שיש עם מי לדבר, שאפשר לשנות, שכן אנחנו יכולים? מדוע לא הגענו אל לב הדור הצעיר, הבז לפוליטיקה ובעיקר לפוליטיקה שהם מכירים?